אחד מאיתנו צריך לדעת, אחי מיקרי, שאנחנו נדע, לטובתי נשברה רגל פרתי, שאנחנו נדע שכל מן דוד רחמנה לטב אביד, שאנחנו נדע לתת אמון בקדוש ברוך הוא, אמון בסובב אותנו, אמון בעצמנו, לדעת, לדעת, רבותיי, לדעת את זה בידיעה ברורה, להכניס את זה לתוך המוח. אדם צריך לשכנע את עצמו, אני מסוגל, אני יכול, אני מסוגל, אני יכול, אני מסוגל, אני יכול. יש אנשים פותרים את עצמם, אני לא מסוגל לקום בבוקר. קברת את עצמך. מסוגל לקום בבוקר. אני אעשה את זה. אני אקום. תראה שאתה תקום. אתה לא תאמין, רבותיי, מילים, מילים, שאתה אומר לעצמך, פועלות, לא יעזור לאף אחד. אבל מי שאומר לעצמו, אני לא מסוגל, אז הוא לא יהיה מסוגל, אתה צודק. ותאמין בזה, שאתה לא מסוגל, אתה לא תהיה מסוגל. אחים יקרים, אני רוצה להגיד לכם שחודש אדר הגיע, צריך הרבה לחייך. אדר ראשי תיבות, אני השם רופאיך. אדר ראשי תיבות, אין דברים רעים, רבותיי, אין רע. הכל טוב, הכל טוב. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שאין רע יורד מן השמיים. יורד מהשמיים שפע של טוב, רק תדע לקחת אותו. תדע להתאמץ. אנחנו נמצאים אחים יקרים בזמן לא פשוט בכלל. זמן קשה. נכון, לכולם קשה. יש קשיים בפרנסה, יש קשיים בבריאות, יש קשיים עם ילדים. זה דור כזה. אבל חבי כמעט רגע עד יעבור זן. רבותיי, פתאום יבוא בעל הבית, פתאום יבוא האדון אל ביתו. פאף! פתאום, פתאום, פתאום. אז מה תגיד? חבל שלא הבנתי. מי שלא מאמין בתחיית המתים, לא יראה בתחיית המתים. הלו, תאמין, תחיה עם אמונה, תחדיר אמונה, תדבר אמונה, אמנתי כי אדבר, לחיות אמונה. אז זוכים לכל הטובות. יש הרבה דברים מציקים היום, בחדשות ובישנות, ואתה שומע דברים מעצבנים ומציקים לך בשכל. השבוע היה הגמר הגדול של האח הגדול, השתבח שמו לעד. עשו סיום מסכת עם רבי חנניה, עם קדישים, ואת תשאל, ברוך השם. באמת רבותיי, אני מברך, אשרינו מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו. אבל כל אחד מאיתנו יודע כמה העולם הזה טיפשי ושטותי. כמה מסכנים האנשים שמתעסקים בדברים הללו. כמה הם ריקים מכלום. כמה זוכר אותו אדם שבאמת בא לבית מקדש מעט, ממלא את עצמו. מאמין במשהו השם הועיד לו, השם נתן לך תורה, תאמין שאתה מסוגל ללמוד. יש אנשים, איך שהם באים ללימוד, עזוב, אני לא מסוגל ללמוד, אני לא יבין בחיים. למה אמרת ככה? תבין פסוק אחד, פסוק אחד. אל תנסה לבלוע את העולם ביום אחד. פסוק אחד, אתה יכול? שואל אותך שאלה, כזה סטייק גדול, אתה יכול לגמור? תראה את כולם פה. תביא, תביא. 80 פאונד, 900, לא יודע איזה פאונד, יש איזה שמות. שמים לך את זה על מגע של עץ, עם סכין ומזלג, ואתה רואה, ברוך השם, הבחור עובד בעקביות, צעד אחרי צעד, אבל זה כזה גדול. אל תדאג, לאט לאט אני אפרק אותו נשמה. בואי נה, איפה זה? לא נודע כי בא הרקיר בין האח שלי. היה, היה, יש עוד חתיכה. בואי נה, לבלע משפחת הבלעי. זה בולע. יפה, איך עשית את זה? לא התייאשת, אה? הייתם פעם יכול לראות סטייק גדול? עומד על סטייקים, רואה סטייק גדול? יואו, איזה שטייק, אימא לה, איך אני אגמור? לא, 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 תאמינו לי, הוא בא אליו, ומה הוא בירה ברטט וזיע, וכולם פותחים את פיהם בקדושה ובטהורה, בשירה ובזמרה, ברוך השם. אוכלים יפה מאוד, ברוך השם, לא נשאר, אפילו שריד ופליט. יש אנשים שאתה רואה אותם, אתה צריך לפחד מהם, אתה רואה שהם ממש, הם בדרגה של תנאים. הם רואים עוף, עושים אותו גל של עצמות. ממש לא יאומן כי סופה. אתם מבינים את זה? ברוך השם, אנחנו משתלטים על זה יפה מאוד. אז אם השתלטנו על העוף, האמינו לי רבותיו שישתלט על כל דבר בחיים. הכל לאט, אבל בטוח. יזכנו הקדוש ברוך הוא לשמחה גדולה.